אנחנו מבצעים נחיתה. אני ארטישוק הולך להשתלט על כדור הארץ! קרה! ארטישוק הולך להשתלט על כדור הארץ? נמאס לי! אני הולך מפה! אה! איך אני אוהב את החופשה היפה שלי? אתה חייב להציל את כדור הארץ. אבל אני אוהב את החופשה היפה שלי. אבל אתה חייב להציל את כדור הארץ. אבל אני אוהב את החופשה היפה שלי. אבל אם לא יהיה כדור הארץ, איך תעשה את החופשה היפה שלך? נכון, ולכן אני אציל את כדור הארץ. ביי ביי.